אני אשאל שאלה ואתם תענו. לא, קודם תסביר מה הולך להיות בניסוי. רק שנייה, תשים את זה וזה ייפול לך. הביצה לאן תגיע? למטה. לפה שלך. הביצה תישבר! הביצה תישבר! הביצה תיכנס הביצה תישבר! אם בלסנסון זה יישבר. הביצה... אתם עמומים. פעם ראשונה שומע עוד משהו. ראיתי את הניסוי הזה 11 פעם. תעשה אותו עוד פעם, תעשה אותו. ראיתי את הניסוי הזה 11 תעשה פעם. עוד פעם. שמו ביצה ועד מלא דברים הזיליו, רק הביצה נכנסה. עוד פעם. פעם בשנייה זה נכשל. לא, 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 לא. עד שאני אבל מצליח. לא ראיתי. רק שים על הראש. עוד פעם, נו. חבר'ה, זה לא פייר. נו. עכשיו זה לא ייכנס. יופי, בעיה שלך. שיעור הניסוי של בטן. עכשיו לפני שהוא יעלה את זה ייפול. עד שנצליח פעם אחת. אבי, תסתכל טוב. פעם שנייה הוא לא ידע. עד שתיקה של... פעם שלישית. עוד פעם.